אז ניקח עיסוק ברוחב האגן, ברכיים קפיציות, ידיים בצדדים, נעריך את הגב, נפתח את חגורת הכתפיים, קחו ידיים מעל הראש בשאיפה. קופות הידיים נפגשות אחת עם השנייה, ובנשיפה הידיים עולות. שאיפה ידיים עולות, להעריך את הגב. נשיפה גם. שאיפה ידיים עולות, נשיפה למטה. עוד אחד כזה, תישארו עם הידיים למעלה, יד ימין ארוכה מעל הראש ויד שמאל ארוכה מעל הראש. אז כל פעם שאני לוקחת את יד ימין ארוכה, אני כופפת ברך ימין וצד שמאל אותו דבר. אנחנו מנסים להסתכל למעלה ואנחנו מדמיינים שאנחנו רוצים לטפס על חבל גבוה, וכל פעם אנחנו מרגישים את המתיחה בצד האחר של הגוף, פעם בצד ימין ופעם בצד שמאל. וכשאני רוצה להעריך את היד, אני מיישרת אותה, הכתף מתקרבת לאוזן והמרפק מתיישר. אחד אחרון לימין ואחד אחרון לשמאל, וקחו את זה לאמצע, תשלבו ידיים, תקרבו את הגב. סנדר נכנס פנימה, להעריך ולפתוח, שימו לב שהצלעות שלנו לא נפתחו החוצה. לקמר, שאיפה לפתוח בית חזה. נשיפה לקמר, להרחיק שכונות אחת מהשנייה, שאיפה לפתוח. עוד פעמיים כאלה, לקמר, ונשיפה כתפיים מתחקות מהאוזניים, שאיפה. תבדו שכל כף הרגל פרוסה על הרצפה ואתם דוחפים את עצמכם למעלה כף הרגל, עוסקים פנימה שרירי ליבה על רצפת הגן, אחד אחרון, גב עגול, תישארו בגב עגול, תדמיינו שמישהו ממש מושך אתכם קדימה בצד אחד ובצד שני אתם רוצים להתנגד לו וללכת אחורה. גלגלו כתפיים למטה ותתחילו לצייר שמיניות לרוחב, כמו הסימן הזה של האינסוף. מצד לצד, תדמיין בספרה 8 לרוחב, אז טיפה למטה וימינה ואז למעלה, וטיפה למטה ושמאלה ואז למעלה. עוד מצד לצד, האגן שלנו משתדל להיות מקובע וכל התנועה מגיעה מפרד הגוף העליון, אחד אחרון כזה, וניקח את הידיים למטה. שכמות אחורנית, גב ארוך, כתפיים רחוקות מהאוזניים, והבטן ממש ממש חלולה, אסופה בפנים. נשאר פה ממש לכמה שניות, נוודא שהשוקיים במעונח לקרקע, הידיים טיפה באלכסון קדימה וניקח אותם באלכסון אחורה לחתירה. אחת, גו. שתיים, ימין ושמאל. שלוש, שמאל. ארבע, שמאל. חמש, שמאל. עוד בטן אסופה, שמאל, רק עוד פעמיים, שבע. ושמאל, גו. שמונה, ושמאל. וברור חזרה למעלה. כפות ידיים אחת לשנייה, העמות קרובות אחת לשנייה, ובואו נתחיל לחמם שורש כף יד. אנחנו הולכים עכשיו לעבור לחימום יחסית מעמיק של שורש כף היד, זה חימום שאני תמיד עושה בכל אימון, אבל פעם יש לו חשיבות קצת יותר גדולה, במיוחד בגלל שאנחנו נהיה בחלק מהתרגילים על כפות הידיים. אז נסתובב על הצד השני, ניתן תשומת לב, החימום הספציפי הזה, העמות קרובות אחת לשנייה, שימו לב שגם פה, למרות שמחממים את שורש כף היד, העמידה שלכם זקופה, אסופה, לאט לשחרר, ובואו נעשה כאלה. יש ממש צליל כזה עדין, אני לא יודעת אם אתם שומעים. מכות עדינות, לא לזעזע יותר מדי, קצת פנימה והחוצה, יפה מאוד. ובואו ניקח את יד ימין שלנו קדימה, ועם יד שמאל ניקח את האצבעות לכיוון האמה, לא נשכח גם את האגודל. פנימה, מרפק ישר, גב ארוך. כתפיים למטה ונחזיק פה חמש נשימות. אחת, שתיים, עוד טיפה, שלוש, ארבע, חמש, ועכשיו ניקח את האצבעות האלה פנימה ונמשוך אותן פנימה. אחת, שתיים, אני רוצה שנרגיש מתיחה פה בחלק הקדמי של האמה. שלוש, ארבע, חמש, בואו נעבור אל היד השנייה, פלקס, כף היד אליכם, גם האגודל מצטרף. אחת, שתיים, גב ארוך, יד מקבילה לקרקע, כתפיים למטה, שלוש, ארבע, אתם רק נושמים ומתמסרים למתיחה, חמש. פנימה ויחד עם הנשימות, אתם מרגישים את הגוף שלכם מתרכך, ויחד עם הריכוך הזה של הגוף, גם השרירים שלנו קצת נרגעים, אולי נצליח להביא את האצבעות קרוב אפילו עוד יותר ככל שמתקדמים בנשימות. אז רק עוד שתיים, עוד אחד. בואו נשחרר ונלך לחלק האחורי של המזרון שלנו. נניח את הברכיים עליו ונתיישב אחורנית כאשר הבהמות מגולגלות פנימה.
אנחנו ננצל את זה שאנחנו לא עם נעליים, אז מי שמרגיש כאן איזשהו עומס כבר שנהיה too much בשבילו, קצת יותר מדי, תמיד יכול פשוט להתיישב על המזרון. אנחנו לא נהיה פה הרבה זמן ואתם תראו, זה גם יהיה דינמי. אז גב ארוך לאסוף את הבטן ואנחנו מניחים לאט את הידיים קדימה וטיפה מרימים את הטוסיק. אני בפרופיל כדי שתוכלו להבין בדיוק מה המנחים של עמוד השדרה ומפרט הערך, אז אנחנו מניחים את קופות הידיים תחת הכתפיים, מעריכים את הגב, העקבים שלי קצת צמודים אחד לשני, זה בסדר. אני מעבירה עוד משקל קדימה, ואז אני מטיילת לאט אחורנית, מנתקת ברכיים ומנסה לשבת בדיפ סקווט, העקבים שלי בשלב הזה יכולים גם להיות באוויר. מניחה שוב את הידיים, מטיילת קדימה, מעריכה את הגב, ובחת הפעם את הירך רחוב יותר, את הגוף קדימה יותר, והכתף עוברת את שורש כף היד. לאט לטייל שני צעדים אחורה, ידיים קדימה, והעקבים שלי מנסים ממש לפגוש את המזרן כשהכתפיים רחוקות מהאוזניים. את המזרן, את הקרקע. שמאל קדימה, ימין קדימה, ממש קדימה. אני מורידה פעם את האגן ופותחת חגורת הכתפיים, אולי אני כבר בפשיטה קטנה בגב, לא להתייחס אליה, העיקר להעריך את הגב, לדחוף את הרצפה מכפות הידיים, לפעול מבטן אסופה וישבן מגובץ. לאט לטייל אחורה, יד אחרי יד, שבו בדיפ סקווט, עקבים אולי פעם כן לרצפה, אני יכולה עוד להמיס את האגן פנימה ולמטה, ושוב נטייל קדימה, הפעם נלך קדימה ונישר את הרגליים לגמרי. אנחנו מרחפים מעל המזרון, ממש דוחפים עם כפות הידיים באופן אקטיבי את המזרון. הכתפיים רחוקות מהאוזניים, כל הגוף פעיל וגם הכתפיים פעילות, הן כאילו רוצות להתגייס פנימה. תחזיקו ארבע בטן בפנים, שלוש, גב ארוך, תמיד אפשר להישאר פה על הברכיים אם זה מרגיש עמוס מדי על הגב. עוד שתיים, עוד לאסוף בטן, ולאט נניח ברך אחרי ברך לעמידת שש. ופוינט בכפות הרגליים. ניקח את כפות הידיים אלינו, האצבע האמצעית של הידיים פונה לכיוון הברך, נעריך את הגב, ועכשיו אנחנו נתחיל להתיישב אחורנית אל תוך הרגליים כשאנחנו בפוינט. ננסה לנתק את מרכז כף היד ונשאיר רק את האצבעות עצמן. זה מרגיש מוזר בהתחלה, אבל כמו כל דבר גם זה משתפר. אנחנו רוצים ממש לכוון טוב את כל כף היד, לא להזניח שם אף מפרק. אז ננסה לשבת פה או להישאר טיפה למעלה ונחזיק ארבע, לנשום, להחזיק שלוש, להחזיק שתיים. הנשימות שלנו יעילות, הן ארוכות, הן מרגיעות אותנו, מעוררות דווקא את מערכת העצבים הפרסימפתטית. עוד אחד. מעולה. להפוך בחזרה את הידיים, לטייל אחורנית ודרך דיפ סקווט. אנחנו עולים בחזרה למעלה ועוברים לחלק הקדמי של המזרון. אנחנו עומדים בחלק הקדמי של המזרון ולוקחים חצי צעד קדימה מהמזרון. אנחנו לאט לוקחים את שתי הרגליים ביחד ומצמידים אותן. כתפיים גולגלות אחורה ולמטה ונעלה על קצות האצבעות. אפ. ולאט למטה. עוד שתיים. אפ. ולאט למטה. עוד אחד. אפ. ולאט למטה. ועכשיו נרים רק את עקב ימין ונלחץ קדימה, טיפה קדימה, ונפתח ונסגור. אז הפתיחה והסגירה שלנו היא מפרק הירך, די מהירה, אני אפילו לא סופרת. שימו לב שהגב ארוך ושאנחנו לא מזיזים את עצמות הכסל יחד איתנו. שני האססים, שתי הכתפיים, פונות קדימה. עוד להאריך. ארבע, שלוש, שתיים, אחד אחרון, תישארו הציד את הישור ותכפפו. להחליק ולכפוף. כשאני מכופפת, הברך שלי, העקב שלי נוגע בקרסול. ליישר ופנימה. ליישר, פוינט חזק. למשוך פנימה ולמעלה את הפיקה של ברך ימין, ולגייס את הארבע ראשים, קוואדריספס. שימו לב שאנחנו לא שוקעים לתוך ירך שמאל. למתוח את עצמכם למעלה ארוך, עוד שלוש. פנימה. שתיים. פנימה. עוד אחד. פנימה. צד שני. אז קודם כל בעונות קדימה, עקב עולה למעלה. רק להרים אותו ומשקל קדימה. טוב, עוד טיפה. תנועתיות במפרקים שבדרך כלל כשאנחנו רגליים בתוך נעליים, אנחנו לא כל כך נותנים שם דגש. תישארו פה, תפתחו ותסגרו. ברך נסגרת מעבר ונפתחת. אז הרגל שלי כמו ציר, מתחילים להרגיש את
המגע החדש הזה והייחודי לגרביים עם הרצפה. אנחנו נעבוד היום הרבה עם החיכוך הזה. שימו לב שאתם לא קורסים בתוך הירך השנייה, צד אחד מקובע, צד שני, אקטיבי, תנועתי, עוד שלוש, שתיים, אחד, לעצמי, go, פול, אחת, אפ, שתיים, לצמוח למעלה, שלוש, ארבע, גב ארוך, חמש, שש, תרגיל אחרון לחימום, שבע, עוד שלוש, שמונה, עוד שתיים, תשע, עוד אחד, אני בטוחה שאתם עושים את זה מדהים, ובואו נתחיל. כפות הרגליים צמודות אחת לשנייה, קצת לשחרר אם צריך. בשביל התרגיל הראשון שלנו, אנחנו ניקח כפות רגליים טיפה החוצה, יש לי בערך זווית של 90 מעלות בין הרגליים, אוקיי? בקרסוליים. גב ארוך, אגן פונה קדימה, ידיים עליכם, תכף נחליט מה עושים עם הידיים, מה שהכי נוח לנו. אני לוקחת את רגל ימין שלי ומחליקה אותה. כשאני מניחה את העקב, זה הברקס שלי. מאז הרגל כבר לא זזה, אני עם גרביים צריך להיזהר. ננסה את זה רגע שוב, להרים עקב תנועתי, להוריד ברקס, אוקיי? ידיים. אנחנו מתחילים ברגל ימין, פותחים, מסוג רחב מרוחב הגן, אצבעות פונות החוצה, ישבנים מכווצים, יורדים למטה. מרימים את עקב ימין ונותנים למרפק ימין לגעת או להתקרב לירך ימין וחזרה למעלה. יש? אותו דבר שמאלה. יש לנו 10 חזרות כאלה, 5 ו-5. בואו נתחיל לעבוד, עשינו אחד לימין, עכשיו שמאל, גו. ירידה, עקב שמאל, להוריד ואפ. גו ימין, עקב, להוריד ואפ. גו שמאל. עקב, קפצתי, ואפ, גור ימין, אפ, דאון, עלייה, גור שמאל, אפ, דאון, מעולה, גור דאון. נשיפה בדרך למעלה, שאיפה, נשיפה, גור דאון, מעולה, עוד טיפה, דאון. עוד. אחד אחרון, ואחד אחרון שמאל, ירידה, עקב, יפה מאוד, תסגרו רגליים. רגל ימין שלנו, ידיים לא נתניים, רגל ימין שלנו עוברת קדימה, ברך שמאל טיפה כפופה. אני רוצה שרגל ימין תעלה למעלה ותסגר טיפה פנימה. יש לנו עבודה של ערך פנימית בסט הזה, בסופר סט הזה. רגל ימין שלי עושה סיבוב כמו מחוגה, ואז אני מניחה אותה, את השוק, על המזרון, מאחוריי. מהרגע הזה יש לי שתי אופציות. להישאר פה ידיים למעלה, או לנסות טיפה להתיישב, לקום ולהעביר את הרגל קדימה. יש? אפשר גם כמובן לעשות את זה בלי המזרון על הרצפה, זה רק להניח את השוק על הרצפה, זה לא אמור להחליף מפרק. יש לי 8 חזרות לרגל ימין, 8 חזרות לרגל שמאל. האם אתם מוכנים? 3, ימין קדימה, ברך שמאל פיזית, 2, 1, גו, קירוב, מחוגה, התיישבות אם רוצים, עלייה, יפה, 2, מחוגה, ידיים למעלה, עלייה, רק עוד 6, 3, מחוגה, לא חייבים לשבת, אפשר להישאר עם מטוסי גבוה. טוב, 4, אז הנה, בוא נשאר עם מטוסי גבוה, אוקיי? לא חייבים לשבת. 5, מי שבא לו לשבת, שאיפה, נשיפה בעלייה. עוד אחד, נכון? דאון, אפ, חזרה, 8 חזרות לרגל שמאל. 3, לסגור עוד פנימה, 2, להאריך את הגב למעלה, 1, let's go, מעבר, אולי לשבת, up, חזרה, עוד 7, down, ידיים, מעולה, שאיפה, נשיפה, עוד 5, שאיפה,
נשיפה. עוד ארבעה, אני מסגירה, לא חייבים להתיישב. אפשר להישאר פה. שלוש. דם. שתיים, בעונות ימית, בעונות קדימה כל הזמן. עוד אחד. מעולה. וחזרה קדימה. לאט לסגור. לשחרר את הידיים. בואו ניקח צעד אחד אחורה, ואנחנו ממש על הקצה של המזרון. אנחנו מתיישבים, אני רוצה להראות לכם איך זה נראה מהצד, אתם תישארו איך שאתם. אז אנחנו רק מתיישבים, לוקחים את הרגליים קדימה, ונשכבים על הגב. המזרון הוא רק בשביל שיהיה לי נעים בראש, באותה מידה אני יכולה לשים מגבת רק על פלג הגוף העליון. הרגליים שיהיו על הרצפה, לא על המזרון. אז הידיים לאורך הגוף, פלקס ברגליים, שימו לב מה אני עושה. כתפיים רחוקות מהאוזניים. עולה למעלה, מיישרת, מקופפת ויורדת. היפ טרסט, סוג של. עלייה לברידג', שימו לב שהירך והבטן משתדלות להגיע לאותו קו, אבל אין לי עומס על החוליות של הצוואר. ליישר, חזרות ידיים אקטיביות, לקופף ולרדת. עוד שמונה חזרות, גו, אפ. ליישר, לקפוף ודם. עוד שבע, אפ. ליישר. לקפוף ודם, עוד שש, עלייה, יישור, כפיפת ברך, עוד חמש, עוד לדחוף מהטוסיק, ליישר, לקפוף, עוד ארבע, go up, כל הכבוד, ליישר, לקפוף, עוד שלוש, go up, ליישר, לקפוף, שניים אחרונים, עלייה, חזק למעלה, אחד אחרון הכי גבוה שלנו, צוואר ארוך, ליישר, לקפוף, להוריד את הטוסיק. אני מרימה את הראש, סנטר נכנס פנימה, מקלפת את עצמי ומניחה את האמות. כתפיים רחוקות מהאוזניים, גב ארוך. שימו לב שאנחנו לא שוקעים, אנחנו יוצאים לשמונה חזרות כאלה. אופציה מספר אחד, עם האמות פה, ותכף אני אתן אופציה קצת יותר מאתגרת. מי שרוצה את עצם הזנב על המזרון, מניח אותה. יש לי פתיחה וסגירה על הרצפה, ואז מפה אני מרימה רגל אחת ומורידה, כפופה, רגל שנייה ומורידה. אופציה מספר 2, פתיחה, סגירה, סליחה, פתיחה, סגירה, עלייה, ירידה. פתיחה, סגירה, עלייה, בואו איתי, 8 חזרות, 8, בום, עלייה, גו, 7, עלייה. גו, מי שרוצה עוד יותר להתגיר את עצמו, עולה עם רגל ישרה. טוב, זה היה שש. רגליים ישרות, אפ. פתח, סגור, צוואר ארוך, חמש. פתח, סגור, עלייה. גו, שכמות באוויר, כל הזמן. טוב, עוד ארבע. נשיפה, פלקס. פתח, סגור, שמאל. עוד שלוש, גו, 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 גו. פנטסטי. פתח, סגור, אפ. כמה נשארו? שתיים. פתח, סגור, אפ. איזה כיף להרגיש לך את הבטן על הבוקר. עוד אחד, כמה יעילים אנחנו. אחד אחרון. טוב מאוד. ברכיים עליכם. בואו למעלה. סט ראשון, פעם שנייה. אנחנו נעשה את זה קצת יותר מהר. אתם לא צריכים להזיז את המזרון, לא צריכים להזיז כלום. מה שהיה מקודם, לוקחים צעד אחד קדימה מהמזרון ומתחילים. נתחיל הפעם ברגל שמאל, אוקיי? יש לנו את זה ועלייה, בסדר? שלוש, רגליים צמודות, 90 מעלות, שתיים, בטן אסופה, גב ארוך, אחד, יצאנו לדרך גו. החלקה, הרמת עקב שמאל, הורדה, עלייה. צעד שני, אפ, דאון, עלייה, צעד ראשון, אפ, דאון, עלייה, צעד שני, אפ, דאון, עלייה, טוב, טוב, עוד שש, דאון, עלייה, צעד שני, אפ, דאון, עוד חמש, בום, יפה, צעד שני, להאריך את הגב. עוד ארבע, דאון,
ושמאל, עוד שכמות באוויר, מעולה, נרקע עם עיניכם,
ויש לנו מנוחה קטנה לפני הסט הבא שלנו, וזה הזמן אולי לאיזה שלוק מים, ובואו נראה מה שלומכם. שלום, שלום, שלום. שלום, שלום, שלום. היי לכולם. כל המצטרפים וכל המנפנפים. אל תנפנפו, בואו לעשות את האימון. אפשר גם אחרי זה, הוא יישמר. אנחנו בלי מוזיקה כדי שזה יישמר. אוקיי? אז הסט השני שלנו הוא יהיה ממש נחמד. אנחנו צריכים בשבילו, שימו לב, את המזרון כאילו מלפנים. אז אם אתם עם הפנים אליי, המזרון פה ואתם מאחוריו. אבל אני רגע אעשה בפרופיל, כדי שתוכלו לראות בדיוק מה אני עושה. אז, אתם רואים להנחיל, תרגיל הבא שלנו, אני רוצה שניקח את עצמנו קרוב למזרון, ממש קרוב עם הבעונות, גב ארוך, ואז נכופף טיפה את הברכיים, נשלח, נחליק את רגל ימין רחוק אחורה, ונפתח את יד שמאל לרוטציה אל הרגל הקדמית, כאשר האגן נשאר במקום. סיימנו את זה, חוזרים חזרה למעלה, אוקיי? אז אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אופציה מספר שתיים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. מה זה אומר? זה אומר שהנחתי מרפק. אוקיי? יותר מעמיס על הרגל השנייה, דורש יחסית, מוביליטי, טווחי תנועה גדולים. לא חייבים, נתת שתי אופציות. או כף יד, או מרפק, אפשר לשלב, אפשר לנסות, או בבית, לכו על זה, תנסו מה שבא לכם. שמונה חזרות לרגל ימין. מתחילים. שלוש, שתיים, אחד. רק ימין. ימין, פתיחה, סגירה, עלייה. גם כאן אין בעיה להוריד את היד ואז לעלות, כדי שיהיה לכם מצב שבו אתם יציבים. אני רוצה שיהיה פה עבודה עם טווחי תנועה גדולים, אז לא שזה לא יבוא על חשבון שיווי משקל, ויש לנו רק עוד ארבעה. עוד שלושה. כל היום נפלות לי האוזניות, עוד שתיים. ועוד אחד. יד. אוקיי, עכשיו אנחנו לא נעבור לרגל שנייה. מה שנעשה עכשיו זה פשוט נלך עם הידיים על המזרון ונאפשר את הרגליים לגמרי. בפעם הבאה נעשה את הצד השני. כפות הידיים תחת לכתפיים, גב ארוך, שים לב שאתם לא מחליקים עם המזרון, אוקיי? הרגליים על הרצפה. אני עושה את הדבר הבא. מעריכה את הגב, אתם שנייה יכולים להוריד ברכיים בזמן שאני נותנת פה את ההדגמה. אבל אני פותחת את הגוף שלי לפלנק צידי, מורידה אגן, מרימה אגן, מחליקה עם הגרביים והרגל התחתונה שלי מלפנים. זה נקרא סייד פלנק לפורם טריאנגל. טריאנגל? ג'וש. יש? רגע, לא לעשות. את אותו דבר, מי שלא רוצה להעמיס כרגע על כפות הידיים, אפשר לעבוד עם האמות. אמה ימין מלפנים, אמה שמאל תהיה מאחור, אני אעשה את התרגיל על האמות, אוקיי? אז כן, יש לי טיפה יותר עבודה מבחינת צידית יישום של התנגדות, אבל לא נורא. פותחים, יד עולה, דאון, אפ, מחליקים חזרה. פותחים הצד השני, התחלנו לעבוד. עלייה, יד ימין קדימה. שימו לב שטווחי התנועה פה, הירידה והעלייה, קצת יותר קטנים. אז מה שבא לכם? פתיחה, ירידה, עלייה, סבירה לאט, פתיחה, ירידה, יש לנו פה שמונה חזרות, סך הכל, פתיחה, ירידה, עלייה, וכן סיימנו, סבירה, פתיחה, ירידה, עלייה, סבירה, גו, אחד אחרון, ירידה, עלייה, סבירה, פתיחה, ירידה, עלייה, סגירה, ואחד אחרון, ירידה, עלייה, סגירה.
תורידו בלתיים. קחו כוסית אחורה ושנייה לנוח עם כפות הידיים. ראש משוחרר. בואו למעלה לעמידת ברכיים, אנחנו כבר איך שאנחנו על המזרון. אני עם הפנים אליכם, אתם בדיוק איך שאתם. אנחנו נעבור לתאי סטרץ' קצת לנוח עם הסיפור של ההחלקה על הברכיים. ידיים מאחורה, כפות רגליים. אני רוצה שגב כף הרגל יהיה על המזרון כרגע. כשהולכים אחורה, מרגישים איך גב כף הרגל בועט אותנו בחזרה קדימה. אוקיי? בטן וירך באותו קו. ישבן מכווץ, כל הקיר הקדמי שלנו ממשיך לעבור. גו. אחורה שאיפה. נשיפה קדימה. שתיים. אחורה שאיפה. נשיפה קדימה. שלוש. שאיפה. נשיפה. ארבע. שאיפה. מעולה. חמש. גו דאון. חזרה. שש, go down, חזרה, שבע, down, חזרה, שמונה ואחרון, קפצו ישבנים, וחזרה, ותורידו ידיים. טוב מאוד. אנחנו נשארים איפה שאנחנו, אוקיי? וכל מה שאנחנו עושים עכשיו, זה לוקחים את כפות הידיים קדימה, ונותנים שוב לרגליים להיות בחוץ. פלקס בכפות הרגליים, שאיפה, ולנשיפה מיישרים לגמרי. גב ארוך. מה אנחנו עושים עכשיו? לוקחים ברכיים פנימה כפופות, ברך לכיוון המרפק ומיישרים. שנייה, אני אקוש תראו את כל התנועה. לוקחים ברכיים פנימה ומיישרים. זאת האופציה אחת. אופציה שנייה, רגליים צמודות, פייק וליישר. זאת אופציה טיפה יותר מאתגרת, אנחנו ניקח שמונה חזרות, איך שבא לכם. הפעם אני כן רוצה שתהיו על כפות הידיים ולא על העמוד, אוקיי? שלוש, גב ארוך מרפק ישר, כתפיים רחוקות מהאוזניים. שתיים, אחד, שמונה חזרות לבחירתכם. אחת וליישר. שתיים, נשיפה. ליישר. שלוש. ליישר, אפשר בבית. ארבע. ליישר. חמש. ליישר. שש. ליישר, עוד פעמיים, כל הכבוד. ליישר. שמונה אחרון. ליישר. בואו לאט. למעלה, לעזוב את המזרון. נסדר אותו שוב, נפנינו, כמו שאנחנו בדיוק אמורים להיות ככה. ישר אל הסט השני, שמונה חזרות. הפעם ניקח את רגל השמאל אחורה, ללאנג', אני מזכירה, היה לנו לאנג', לפרוטציה, חזרה או חזרה לפה בתמיכה, ועלייה. העבודה עם הרגל הקדמית. הרגל האחורית מנסה להיות ישרה אחורה, אנחנו רוצים מתיחה למטה כסל ולרגל ספונות. אוקיי. ידיים איפה שאתם רוצים, כתפיים למטה, גב ארוך, מחליקים את רגל שמאל אחורה, שמונה חזרות, יוצאים לדרך, עוד שלוש, שתיים, אחד, let's go, שאיפה, נגיעה, או עם היד או עם המרפק, חזרה, go, שתיים, נגיעה, חזרה, טוב, שלוש, אפשר גם ככה, חזרה, רק עוד חמש חזרות. דאון. גו. אפ. עוד ארבע. דאון. נגיעה. אפ. עוד שלוש. דאון. גב ארוך. אפ. עוד שתיים. דאון. בום. אפ. עוד אחד. גו. דאון. נגיעה. אפ. תישארו פה תניחו ידיים. יד שמאל, אמה שמאל מלפנים, אמה ימין מאחור, כתפיים רחוקות מהאוזניים, שתי רגליים ישרות, אנחנו מלסיים פלנק. בואו נפתח את יד ימין על התקרה ונחליק את רגל שמאל קדימה. שאיפה, משולש ברגליים, אגן יורד, אגן עולה. גו, צד שני, בום, דאון, אפ, אמצע, יש לנו עוד שבע כאלה.
סליחה, עוד שש. אפ, אמצע, גו. דאון, אפ, אמצע, עוד ארבע. דאון, אפ, אמצע, עוד שלוש. דאון, אפ, אמצע, עוד שתיים. להחזיק בטן אסופה, גב ארוך. אמצע אחרון, דאון, אפ, אמצע, ביתיים פנימה, ידיים מאחורי הראש, פוינט בכפות הרגליים, שמונה חזרות, של פליי סטרץ', שלוש, שתיים, אחד, קופצו ישבנים, גו, אחת, ולחזור, טוב, שתיים, ולחזור, גו, שלוש, ולחזור, לשאוב את הבטן עם כבד סטוסיק, ארבע, חזרה, חמש, טוב, בטן וירך באותו קו. אם אתם מרגישים עומס על הברך, לא לרדת לטווח שבו אתם מרגישים אי נוחות, תשארו טיפה למעלה, טוב, עוד שתיים, שאיפה, נשיפה, עוד אחד, ועכשיו אנחנו בכפות הידיים ויש לנו שמונה חזרות של פייק, או ברגליים ישרות, או ברכיים לכיוון האמה, או המרכז, בסדר? אז אנחנו איפה שהייתם מקיחים שוב ידיים על המזרון, כפות הידיים שלנו על המזרון אנחנו מוודאים, בגלל שהידיים על המזרון והרגליים לא, אנחנו מוודאים שאנחנו לא מחליקים עם המזרון, אוקיי? אז כפות ידיים, גב ארוך, רגיל יחסית מאתגר, כתפיים רחוקות מהאוזניים, ימין אחורה, שמאל אחורה, לשאוב את הבטן, להתחיל לעבוד. גו, אחת, ודאון, שתיים, ודאון, לא חייבים ליישר בריקיים, שלוש, מזכירה לכם שיש גם את זה, ארבע, חמש, טוב, קופצו ישבן, שש, שבע, ואחרון, תורידו בריקיים, ושבו שנייה. אומנם אנחנו לא קופצים, אבל אני מים. מה איתכם? אתם בסדר? יש לכם דקה מנוחה עכשיו? מי שנמצא פה מוזמן לכתוב אם הוא עדיין איתנו, אם הוא עדיין חי, אם הוא עדיין בסדר. אני רואה שהתרבתם. מה שלומכם? תגידו משהו, דברו אליי. כולם בסדר? יש? בסט הבא לעבוד קצת יותר כזה, תפחד מאוד טיפה יותר גדולים, לעבוד טיפה יותר זוקפי גב. קיר אחורי, זה בעצם הסט האחרון של האימון שלנו. אוקיי? אחרי זה נעשה גם מתיחות, זו לברוח. יש לנו ממש שתי שניות. בשביל הסט הבא אנחנו נתחיל בשכיבה על הגב. אז נסדר את המזרון, תראו איך נוח לכם לסדר אותו מולי. שוב, המזרון תומך בפלג הגוף העליון עד אזור עצם הזנב ועד מפרק האגן, והרגליים מחוץ כדי שנוכל לעבוד בחופשיות. יש כאלה שבכלל לא יצטרכו במזרון, אגב, לא חייבים. אם אתם עם רצפה נעימה, אפשר לשים פשוט מגבת על הרצפה. אז אנחנו מתמקמים בשכיבה על הגב, פעם הידיים שלנו לא יהיו לאורך הגוף כמו בברידג' הקודם, הן תהיינה פתוחות בקו הכתף, הידיים לצדדים, כפות הידיים על התקרה וגב כף היד נוגע ברצפה. אז אני מרימה את הגוף שלי למעלה במצב שהבטן והירך באותו קו. אני לוקחת רק את רגל שמאל שלי ומיישרת אותה. אני פה באתגר אוזניות קטן, לוקחת את רגל שמאל ומיישרת אותה. אחרי שסיימתי ליישר את רגל שמאל, אני פותחת אותה על הרצפה, כמה שאני יכולה, שמאלה. ברך ימין לא מושפעת. סוגרת חזרה את הרגל, מרימה אותה אל התקרה, ברך ישרה, פלקס, עד שהיא במנח לקרקע. ומורידה חזרה את האגן למטה כשהרגל למטה.
ואז אני עולה עם הגל, מיישרת את ימין, פותחת את ימין, סוגרת את ימין, מרימה ומורידה. אוקיי? מרימה, סליחה ומורידה כפוף. אז יש לנו רגל שמאל, רגל ימין, יש לנו 10 חזרות סך הכל. גב ארוך, ידיים הצדדים, אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, גו. עלייה, החוצה, למעלה, ירידה. עלייה, ימין, למעלה, ירידה. עלייה, שמאל, למעלה, ירידה. עלייה, ימין, למעלה, ירידה. עלייה וישר, שמאל, למעלה, פצצה. גו, אפ, הצידה, למעלה, ירידה. אפ, לישר, להרים בפלקס, להוריד. גו, נדחוף, לישר. אפ, שימו לב שצד אחד מקובע לגמרי. אפ, לישר, למעלה, להוריד בו זמנית. עלייה, בום, לישר, למעלה, להוריד. טוב, עלייה, לישר, למעלה, להוריד, עלייה, לישר, למעלה, להוריד, אחד אחרון, גו, למעלה, להוריד, טוסיק, רגל, למעלה, יפה מאוד, ברכיים עליכם, איך שאתם בואו לישיבה ותניחו את הידיים אחורה, כתפיים רחוקות מהאוזניים, גב ארוך, אני מתקדמת והטוסיק שלי יוצא מהמזרון הפעם. תכף תבינו למה. ניקח כתפיים רחוקות מהאוזניים, אמרנו, הסט הזה עובד קצת יותר על הגב. נעריך את הגב. ניקח טוסיק למעלה, נציף אותו לטייבל טופ. עוד למעלה, לפתוח חגורת כתפיים. יש לי פה שתי וריאציות לתרגיל. וריאציה מספר 1. מניחה את הטוסיק, V-ups, עלייה. ופה, אוקיי? זאת האופציה הראשונה. האופציה השנייה הולכת ככה. רגליים אליי, טוסיק באוויר. הידיים, סליחה, הידיים משני צידי האגן, אוקיי? טוסיק באוויר. ואז יש לי פלקס, רגל רגל, אפשר גם לשבת פה. רגל, רגל, ומחליקה לפוינט, אוקיי? פלקס, רגל, רגל, אפ. שנייה תשבו. אז שוב, נתתי שתי אופציות. אופציה ראשונה, טייבלטופ, לוי-אפ. אוקיי? אופציה שנייה, עלייה, פוינט, בעונות מנסות לגעת ברצפה. אל-סיט פלקס, רגל רגל, אגן על הרצפה או באוויר. 8 חזרות. מוכנים? גב ארוך, ידיים בצידי האגן, כתפיים למטה, אני אעשה עם האופציה השנייה. 3, 2, 1, מחליקים. עלייה, ירידה, ימין, שמאל. זה היה 1, 2, ירידה, ימין, שמאל. 3, שמרתי את התרגיל הזה יחסית לסוף, כי הוא מאתגר. 4, אפשר תמיד לעצור שנייה, או לעשות את השלב הזה עם הטוסיק על הרצפה. 5, 6, רק עוד 2, איך זה זז מהר, 7, ואחרון, עשינו את זה, 8, תורידו את הטוסיק, שחררו טיפה, שחררו, שחררו, טוב מאוד. אוקיי? אנחנו חוזרים חזרה, יש לנו תרגיל אחד נכון. התרגיל האחרון שלנו, ואז אנחנו חוזרים חזרה לתחילת הסט, זה הסט האחרון שלנו, אוקיי? שימו לב לתרגיל, אני בדיפ סקווט, אוקיי? זה כאילו התרגיל האחרון של השיעור, אז הוא קצת טיפה מאתגר. אני בדיפ סקווט, ואני כבר ממש יכולה לשבת פה, על העקבים, אבל יכול להיות שהם יהיו באוויר וזה גם בסדר. אופציה מספר 1, מעבירה את הרגלה, את הידיים משני צידי ברך שמאל, מיישרת את רגל ימין קדימה, גוררת אותה אליי
וידיים ימינה. להחליק, לכפוף ושמאלה. זאת האופציה הראשונה, יש לנו 8 חזרות כאלה סך הכל. אופציה מספר 2, אגב, כשהרגל קדימה, אפשר לנסות לנתק ידיים. אופציה מספר 2, אני פה, מיישרת את הרגל, אוקיי? מיישרת אותה קדימה, מנסה טיפה להרים אגן, להוריד ולהחזיר. אני מראה לכם איך זה נראה מהצד. ליישר, טיפה אגן, טיפה יורד וחוזר, אוקיי? לא חייבים לעלות גבוה. ונתתי גם את האופציה הראשונה עם הידיים. ליישר וצד שני. יש? 8 חזרות סך הכל. בהצלחה לנו. תרגיל אחרון, ואז עוד 4 תרגילים יחסית קצרים, רצופים, וזהו. אפשר להתחיל כן. 3, 2, 1, go. ליישר, אולי לנתק, להחזיר, ואמצע. ואופציה שנייה, קצת לעלות, לרדת, ואמצע. זה היה חזרה אחת, עוד 7. בום, up, down, סליחה, עוד 6. down, up, ירידה, מעולה. go, ליישר, עלייה, ירידה, זה עלייה קטנה. ליישר, עלייה, ירידה. באמצע ואני מזכירה את הסיפור עם הידיים, אין בעיה לעשות אותו דבר עם הידיים ונצלו את החיכוכים על הצפה. צעד שני, זהו, זה אחד אחרון. אמצע, ליישר, אמצע. ואנחנו מתיישבים ומשכבים על הגב המזרון. לארבעה תרגילים אחרונים. כל תרגיל אנחנו עושים 8 פעמים, אוקיי? אני סופרת לכם, אנחנו עושים ביחד. מתחילים בברידג' 8 חזרות לכל רגל, 16 סך הכל. תפעם לחכות מהאוזניים, גב ארוך, גב כף היד נוגע ברצפה, כף היד פונה כלפי התקרה. אני עולה למעלה ותוך כדי העלייה שלי, אני מוודא שאני לא מנתקת את השליש העליון של הגב. אני עם הידיים על האוזניים כדי שהאוזניות יישארו פה. מיישרת, פותחת, סוגרת. מרימה ומורידה, אוקיי? זה זה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דאון. בואו נתחיל. רגל ימין יוצאת לדרך בעוד 3, 2, 1, גו. בום, לפתוח, אפ, ירידה. לפתוח, אפ, ירידה. יפה. 2, לפתוח, אפ, ירידה. בום, לפתוח. מי שרוצה נשאר למעלה כל הזמן. טוב, זה היה 3. ירידה. ליישר. לפתוח. לסגור. ירידה. מעולה, זה היה 4. טוב, ליישר. לפתוח. עלייה. מעולה. ליישר. לפתוח. עלייה. אנחנו כבר ב-6. ליישר. לפתוח. עלייה. טוב, זה 7. לפתוח. עלייה. ליישר, לפתוח, עלייה, מעולה, ליישר, לפתוח, עלייה, ליישר, לפתוח, עלייה, טוב מאוד, בום, לפתוח, עלייה, בום, לפתוח, עלייה, טוב, עוד פעם, לפתוח, עלייה, גו, ליישר, לפתוח, בטן אסופה, עוד אפ. לפתוח, עלייה ודאון. אפ, לפתוח, עלייה ודאון. טוב, אפ, עוד קצת. עלייה ודאון. טוב, אפ, לפתוח, עלייה ודאון. גוף מקובע. לפתוח, עלייה ברך נגדית לא זזה. אפ, פתיחה, סגירה. יאללה, מספיק. תורידו לאט את האגן למטה. תרימו את הראשים. תתגלגלו, תניחו לידיים, תרימו טוסית, ויש לנו את זה. אחת, עלייה, ירידה, מתחילים בעוד 3. 2, 1, לדחוף. עלייה, אחורה, פלקס, פלקס. 2, זוכרים את האופציה עם הרגליים הכפופות? 3. פוינט ברגליים, 4 נשארו עוד 4.
חמש. פלקס. שש. טוב. שבע. מרפק ישר כתף רחפה מהאוזן. שמונה. מעולה. מה עכשיו? מורידים את הטוסיק שלנו למטה. שנייה אחת של מנוחה. תכופפו רגליים עליכם. לעלות לדיפ סקווט. להישאר לגבוה. ולישון. התרגיל הבא שלנו. מיישרים רגל. אולי טיפה קמים למעלה. אולי יורדים והם מכופפים. יש? גב ארוך. שלוש, שתיים, אחד. גו. ליישר. עלייה. ירידה. להחזיר. ליישר. שמונה סך הכל. להחזיר. ליישר. אפ. דאון. להחזיר. תיקחו את הגוף קצת הצידה. אמנם זה מערב קבוצות שרירים נוספות וקצת אחרות, אבל יכול להיות שתצליחו להישאר עם העקב על הרצפה. אפ. דאון. להחזיר. טוב. אפ. דאון. מחזירים. גו. אפ. דאון. יפה מאוד. ליישר. אפ. דאון. להחזיר. מזמן עברנו את השמונה, נכון? טוב, יאללה. חפתי. להחזיר. תשארו פה. ידיים על המזרון. טוב, תניחו ברכיים על המזרון. אנחנו גם צעדים אחורה. תוסיף אחורה. ידיים קדימה. ולנוח. מצח למזרון, ראש משוחרר, גוף רגוע. כל הכבוד. תוסיק מעל העקבים, ידיים קדימה, מצח למזרון. תרפו את הכתפיים, תנו לביטי השכי להיות ככה, גם למטה וגם קצת אחד לרבי השני. שאיפה, נשיפה לעמידת שש. אנחנו נשארים בעמידת שש, מעריכים את הגב, אני לא יודעת מאיתכם, אבל אני ממש מרגישה שהכל פה עבד, בכל הכיוונים, בכל מישורי התנועה. עוד תאריכו את הגב פה. שאיפה יד ימין עולה למעלה, רוטציה, מבית החזה, אבל האגן לא זז. בנשיפה אני מכניסה את כף יד ימין פנים הגב כף יד אל הרצפה. יד שמאל מתיישרת קדימה, אני מעמידה את האצבעות של יד שמאל כמו גביעי יין. ואני דווקא מנסה להוריד את בית השכי השמאלי לכיוון הרצפה. עוד כתף על הרצפה. שימו את לחי ימין על הרצפה ותסתכלו מתחת מליד שמאל. עוד למטה. שלוש. שתיים. כתף שמאל עוד על הרצפה. אחד. לאט לדחוף למעלה. כף יד ימין מתחת לכתף ימין. כף יד שמאל מתחת לכתף שמאל. רגל ימין עולה למעלה שאיפה. נסגרת מעבר על שמאל בנשיפה. אני מפנה את כפות הרגליים הצידה כדי שהאגן שלי ימצא את המקום שלו בין שני העקבים, ידיים קדימה, ראש משוחרר. שימו לב שאנחנו מנסים להיות ממש בברך מעל ברך, ראש משוחרר, גוף רגוע. חזרה למעלה. באמת שהתכוונתי שזה יצא פחות משעה. רגל שנייה עולה למעלה שאיפה, תכף נעשה את הנתיחה ליד השנייה. נסגרת פנימה ונסגור, שבוע אחורנית. תוסיק באמצע, להוריד את צד ימין, להמיס אותו לכיוון המזרון וחזרה למעלה. יד ימין, יד שמאל עולה למעלה בשאיפה. תכף נגמרנו עליי, תכף זה מסתיים. אם לא הספקתי להגיד לכם, אני אוהבת אתכם. לסגור פנימה, יד ימין קדימה, להרמיד את האצבעות, ראש פנימה. תחזיקו פה שלוש, שתיים. עוד להוריד את כתף ימין למזרון ובואו חזרה למעלה ונשב. שאיפה ידיים עולות, נשיפה לכנר. שאיפה ידיים עולות,
תפתחו ידיים, אנחנו רק ב-60 דקות של לייב, אז אני רוצה להגיד לכם, לפני שיסתבר ותהיה פה עוגמת נפש, רציתי להגיד לכם המון המון תודה, לא לשכוח לעשות נתיחה של קורה, אחרי שנסיים. אז המון המון תודה, כל שאלה שיש לכם, כל בקשה שיש לכם, אני תאיר, ואני אשמח לענות לכם על מה ש...